יש את העולמות העליונים, ויש את העולם הזה שאנחנו חיים בו עכשיו, נשמות בגופים, עולם הזה הגשמי. וישנה איזושהי כוונה עליונה שהעולמות העליונים רוצים להעביר אלינו. וזה נקרא בלשון התניא תכלית. אבל התכלית נמסרת לנו מהעולמות העליונים, אבל היא לא נמצאת בעולמות העליונים. התכלית היא דווקא בעולם הזה הגשמי שלנו. ויהי רצון שעד אז יהיה לנו כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה, ועד למתיקות הכי גדולה, הגאולה האמיתית והשלמה, בקרוב ממש.